שר המורשת מיכאל אליהו מצטרף אלינו. שלום אדוני. כנס טוב, תפילה גדולה שאנחנו ניקח את המדינה עוד שלב קדימה. מה הכי משמעותי בעיניך? מבחינת חקיקה? מבחינת חקיקה. חקיקה. כן. שאלה טובה. אני חושב שמה שחשוב זה להמשיך את הניצחון, לרתום את אחינו החרדים. ואני אומר בכוונה אחינו החרדים, לרתום אותם ולא לכפות עליהם את חוק הגיוס. כי כשאני חוזר מהלוויות, כמו שפרסם בערוץ אחר, אז אני לא אגיד את השם, כתב אחר, 60% מהנופלים הם אחים שלנו, ילדים שלנו, חברים טובים שלנו. כל ה-100% הם אחים שלנו. זה נכון. כן. ילדים שלנו. כן. כל ה-100%. נכון, נכון. אתה מדבר על סוג המגזר. אני הייתי בא ולוקח את זה אחרת. איך תעשה שאחינו החרדים יבינו שדברים השתנו בישראל? זו השאלה. אני חושב שזו חקיקה משמעותית, והיא צריכה לעשות ביחד. אנחנו נמצאים את ההליכים, אנחנו לא מגיעים ועושים אבחות. בוודאי לא בדברים שקשורים ללב שלנו, והתורה חשובה לכולנו. ומי שחושב שאם הוא יגזור גזרות על הציבור החרדי, ציבור שבמשך, לא יודע מה, שהיה מוכן למסור את הנפש על התורה, שאם הוא יגזור עליו גזרות כלכליות, אז הוא ישבור את הציבור, אז להפך, הוא ינתק אותם, הוא יסגור אותם, הוא ירחיק אותם. אבל מה אתה רואה מהצד השני? הצד השני, מה אני רואה? אני רואה אימהות ואחים וילדים ויתומים ואלמנות, ששנה שלמה מוסרים את הנפש, ואני רואה... ואני רוצה את הצד השלישי, מה אתה רואה? ואני רואה חיילים, ואני רואה חיילים. מה אתה רואה מהחרדים שבאים אלה לקראת? הרי בסופו של דבר... אנחנו מדברים פה על שני צדדים של החברה הישראלית שצריכים להגיע להסכמה. איך אתה רואה, אני חושב... איך אתה רואה את המקום הזה שבו החרדים כן מתקרבים? קודם כל, אני חושב שהם מתקרבים. אני רואה שהם מתקרבים. איך? אני מדבר איתם. דיברתי גם היום, גם בישיבת הממשלה. ואני יודע שיש שם רצון. אלא מה? זה נכנס לשיח שהוא פופוליסטי. אבל בסוף אנחנו רואים את ההתבטאויות של גולדקנופ בתקשורת. זה נכון, זה נורא ואיום. זה נורא ואיום. דיברתי גם על זה, זה ממש חרפה מה שהוא אמר. לא יש אחריות על התורה יותר מלי, ממני. יש לו אחריות על התורה יותר מהרב אבי גולדברג, שהיה גם ספרה וגם סייפה. יש לו אחריות יותר מאבא שלי, הרב שמואל אליהו, יותר מ... איזה מין אמירה מזעזעת זו. אבל אני רוצה לומר שגולדקנופ הוא לא מייצג. הציבור החרדי נמצא בתהליך, והוא מבין שיש לו אחריות, ואני קורא להם. אני קורא לא מתוך כעס, ולא מתוך התרסה, אלא מתוך אחווה. אני קורא להם, חברים, תהיו איתנו, אנחנו זקוקים לכם, העם הזה זקוק לכם. אז תסביר לי, אתה אומר שהוא לא מייצג, אגב, אני מסכימה איתך, אבל... אז מה נכשל בפיילוט, אותו פיילוט מוזר של שר הביטחון והרמטכ"ל לפני כמה שבועות, לשלוח צווים ונכשל, הפיילוט נכשל. אני רוצה לומר, אני מסתכל על החברים שלי, שמתגייסים ועכשיו הלכו להתגייס, מישהו כופה עליהם, זו זכות או שזה רק חובה? אז אני, החבר'ה שלי, הגדוד שלי, הגדוד נכנס עכשיו להילחם בלבנון. החבר'ה שמגיעים לשם, הם מתנדבים, הם רואים בזה זכות, הם נלחמים כדי להילחם. ולכן מה שאנחנו צריכים לעשות זה תהליך עמוק, לחבר אותם, לתת להם את הזכות. ברגע שאנחנו קופים עליהם, אנחנו מחכים אותם אחורה. כמו שהיה אגב, בפעם האחרונה של לפיד עשה להם סיבוב, התחלנו במגמה של גיוס חרדים, ואז לפיד ניסה לעשות כאן תהליך של כפייה הוא ובנט, ואז ראינו נסיגה, הם היו צריכים לפברק את המספרים, הם היו צריכים להמציא נתונים חדשים, אתם זוכרים את הסיפור עם ראש אקה, וכל הדברים האלה הם השתנו. הנה עכשיו אני רואה שיש פה איזה עובר מאחורינו, אולי ירצה לומר כמה דברים. ראש הממשלה יגיע אלינו? זה ערוץ 14, רק לפה הוא יגיע, לאיפה הוא יגיע? להביא אותו למשפט. להביא אותו למשפט. טוב, תכף אנחנו רואים עכשיו את ראש הממשלה, עובר בקומת הממשלה. ראש הממשלה יורד לכיוון הטקס. ננסה להשיג כמה מילים ממנו. ראש הממשלה, איזה משפט? ראש הממשלה, אולי תרצה לומר משהו? טוב. לא, כנראה שלא. אבל יעקב, אולי אחר כך. אני אגיד לך למה לפי דעתי הוא לא רצה לעצור אצלנו, כיוון שבארבע אני חושב שיהיה לו נאום בפתיחת המושב, שכדאי יהיה מאוד להקשיב לו, לא רק בישראל. ואנחנו פה גם אחרי הנאום. אנחנו פה, אנחנו 24 פחות שעה. עכשיו הנושא השני שאני חושב שהוא חשוב שיהיה בחקיקה. המצב הקיים היום, שמשרתי המילואים לא מתוגמלים מספיק. כן. לא הם ולא משפחותיהם. ומה שזה גורם לזה, זה גורם לזה שאנחנו קודם כל לא אומרים, לא מרימים דגל כמה הם חשובים לנו.
והם מנסים להתקבל לחברות מובילות במשק, ושואלים אותם אם הם משרתי מילואים, ולא מקבלים אותם. הם מנסים להתקבל לאוניברסיטאות, ויש כמובן תיעדוף לאנשים אחרים, חלקם אפילו בני מיעוטים, שמתנגדים למדינת ישראל. והחקיקה הזו חייבת להיות גולת הכותרת של הכנס, של הכנס הזה. אני חושב שבזה אנחנו גם יכולים וצריכים כולם להתקדם. התראות במטולה, רק נאמר. התראות במטולה, ייכנסו למרחבים מוגנים, מי שנמצא במטולה. השר אליהו, גירוש משפחות מחבלים, חוקי אונרה, יש פה כמה חוקים מאוד משמעותיים שקשורים למלחמה על הפרק. אני חושב שלפני הכל, זה החוקים שיקדמו אותם. התיעדוף של משרתי המילואים ובני משפחותיהם, זה צריך להיות הנושא המרכזי שעליו אנחנו הולכים כל הקואליציה. הם צריכים להיות גולת הכותרת, מעל כל דבר אחר. אנשים צריכים לדעת שאם הם נתנו למדינה, הם מקבלים. המצב הקיים היום, שהם מרגישים שהם לבד. אני חושב שזה נושא שכולנו, ופה אני גם מבקש את עזרתכם, עזרת ערוץ 14. תעלו את זה לסדר היום. זה לא מספיק שאני אדבר על זה, זה לא מספיק שחברי ידברו על זה. זה צריך להיות הנושא שלנו, כולנו בכנס הזה. וכמובן, אונרה, וכמובן, ניצחון מוחלט, וכל הדברים האלה. אבל המשפחות האלה, הם אנחנו, הם הלב שלנו, הם המעטים הכל כך שאנחנו חייבים להם, כולנו חייבים להם את קיומה של מדינת ישראל. אז אחרי כל הדיבורים הגדולים האלה, אתה יכול לפרוט מה יהיה חלקו של משרת במילואים? אני יכול לפרוט? מה הוא יקבל יותר? מה, בסוף ייתנו לו עוד חצי נקודת זכות? לא, זה מה שאני אומר. עוד נקודת זכות? הוא צריך לקבל קרקע לבנייה. בדיוק. הוא צריך לקבל יכולת לבנות את חייו בארץ הזו בצורה יותר קלה מאשר אחרים. יש לי חברים ששירתו איתי. הוא צריך לגמור את האוניברסיטה. חד וחלק. הוא צריך לקבל תנאים אקדמיים. הוא צריך לקבל לא הטבה, אלא סכום כספי שיטיב את חייו. העדפה המתקנת הקיימת היום במדינת ישראל, ואני מדבר על זה בערך מהיום הראשון שהקימו את הממשלה, מאפשרת היום... יש לי דרך אגב סעיף תקציבי קטן לזה. אני לא רוצה... יש לי רעיון... אנחנו פה באזור. כן, לסגור כן. את התאגיד. או, ידעתי שאתה מכבי מחבי לשם. 800 מיליון שקל. 800 מיליון שקל זה רק מה שאתה מכיר. יש שם הרבה יותר כן, מזה. כן, גם את גלי צהל, עוד 100 מיליון. אתמול הופיע סרן, או רב סרן, אופר סיבוני, אצל איילה חסון, ואמר שהחיילים שנמצאים בלבנון, שומעים ויכולים לשמוע רק שתי רשתות. האזוריות, כן. לא אזוריות, לא. ארציות. ארציות, כן. גלי צהל ורשת ב', והם מחלישים אותם. ברור, נו. ואת רוחם, ואת נשמתם. עזוב את זה. הם בפער עצום. אומר את זה רב... למה סטרק? אנחנו צריכים, למה מדינת ישראל צריכה היום לממן דבר שהוא יכול להיות... נו, אני שואל אותך. למה אתם ערוץ 14? אני שואל אותך. אני מדבר על זה מתחילת הכנס, אבל אני רוצה לחזור שנייה לנושא המרכזי. לא יכול להיות שהיום משרתי מילואים הולכים ללמוד רפואה בחוץ לארץ, כי העדפה המתקנת הקיימת היום, מתקנת, מאפשרת לאנשים שמניפים דגלי אשף ללמוד רפואה ולא למשרתי מילואים. ואת הדברים האלה אנחנו צריכים לתקן במהות. אני חושב שאנחנו מסוגלים להשיג לזה. מסוגלים להשיג לזה רוב ואולי אפילו תמיכה של חברים מהאופוזיציה. דיברתי על זה היום עם כמה מחברי האופוזיציה, וזו המחויבות שלנו, בנוסף לדברים שכמובן אתם הזכרתם. שר מיכאל יאו, תודה רבה. תודה רבה לכם. שיהיה בהצלחה. בשורות טובות ותפילה, לא לשכוח את התפילה על הפצועים, על החיילים, על נשות החיילים, על החטופים. מילה על הסיכה שלך שהיא קצת שונה. נכון. היא בצבעים צהוב וכתום, והיא קצת מנומרת כזאת. אז יש לי חבר טוב. רגע, בדיוק, ככה. ואז יראו, כן. יש לי חבר טוב, חברים טובים. איתן, אבא של רומי, רומי גונן. אנחנו חברים בערך מתחילת המלחמה. אנחנו ממש בקשר. האמת היא שהוא היה צריך להגיע לסוכה ולא הספקנו לארח אותו. ורומי, היה לה איזשהו משהו שרוני מנומרי, אני לא הבנתי מה זה, אבל אמרתי שאת הסיכה הזו אני מוכן לענוד, כי היא שלהם, כי היא שלנו, כי היא הבת של כולנו. יפה. תשים לי אחד, אם זה לא שוחד, אשמח לקבל אחד. שמחה רבה. שר מיכאל יאו, תודה. כל טוב, שלום.